גלי ועידו, החתונה, פאוור פוינט, פאוור פוינט, ככה זה חסך. גלי תמיד חלמה על גבר מסוכס, מרה ועידו קבלו את המכנס, יש לו תחביבים של גבר עדין, להיות בין פרחים, לצפות בכוכבים, להפליג עם ניר למחוזות רחוקים, ולגדל חיות של גברים אמיתיים. לעידו היו ים של חברות, חלקן נראות טוב וחלקן פחות, אז הגיע גלי והביסה את כולן, אז הגיע גלי והביסה את כולן, גם אותה וגם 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 אותה היי, עידו תמיד אהב נשים, למרות שהוא לובש פה מכנסיים גבוהים. גלי אישה, היא חיה רעה, היא ישנה בתוך כלוב וגדלה וחווה. תמיד היא הייתה בוגרת לגילה, רוכבת על בננה, מצטלמת דרומה, אף פעם לא שוכחת קרם הגנה, בגיל קטן הלחינה על תיר הסמנגינה. לגלי היו לא מעט גברים, בחורה מבוקשת כמו שאומרים, אז הגיע עידו והביס את כולם, אז הגיע עידו והביס את כולם. גם אותו וגם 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 אותו הם הכירו בפירו בסירה מתנפחת. עידו אמר לגלי, אל פחד, הלילה את חותרת יחד איתי. גלי אמרה לו, אתה שלי. מאז הם ביחד נגד העולם, ללא ספק הם זוג מושלם. האהבה הזו תנצח את כולם, גם אותם וגם אותם. גם אותם וגם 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 אותם